זוכר מיגוד שתנחת על השם והדרך עודנה נפתחת. כמו בכל ערב יום זיכרון, אנו נפגשים כאן, ישראלים ופלסטינים, חברים, חברות ומשפחות החיות יום-יום את השכול והגעגוע, כדי לזכור את הקורבנות תוך מבט מפוקח על העבר, אבל גם על העתיד. המטרה מלציין ביחד יום הזיכרון, לנסות להיכנס לנעליים של הצד השני, ועל כאב אין מחלוקת ידעות. זה הכאב של שנינו, של כולנו. علاقتنا فيها رابط دم فيها روابط نزيه אני רוצה לדבר אל הציבור הישראלי הסביר שאינו משלם את מחיר הכיבוש, אל הציבור שתומן את ראשו בחול ולא רוצה לדעת, שחי לו בתוך בועה מנותקת, צופה בטלוויזיה, סועד במסעדות, יוצא לחופשות, נהנה מן החיים הטובים ועושה לביתו. כל זאת בחסותה של תקשורת מגויסת שעוזרת לו להתחבא מפני המציאות המראה שמסתתרת רק מטרים ספורים ממרכז חייו. לא, לא עליה ולא על ילד אחר, יהודי או ערבי. הם מתים מאש לא מבויתת, לא ידידותית, אש מרושעת. וכל מה שביכולתי הוא לגנוח. לגנוח בשקט, בחדר הקטן, היפה והנקי שלי. בראשית היה לו כלום, רק חושך ודממה. מדבר האלוהים בקע, יפי האדמה. מעל הערוצים קורצו כוכבי יהלומים. בעשר וחדש הופיעו יצורים אילמים. בשביל ישראלים אני לא ישראלית. לפלסטינים אני צריכה להוכיח תמיד שאני פלסטינית. באוקטובר 2000 נהרגו 13 אנשים שהם כמוני. אף אחד לא שאל אותם מה ההגדרה שלהם כשהם שילמו בחייהם. במפגש בין שני עמים קשה לי להגדיר מי אני. אבל דווקא משם אני יכולה לראות את עצמי כמגשרת. אנחנו ילדי התקופה. התקופה היא פוליטית. כל המעשים היומיומיים או הליליים, שלך, שלנו, שלכם, הם מעשים פוליטיים. תרצה או לא תרצה, לגנים שלך עבר פוליטי, לאור גוון פוליטי, לעיניים היבט פוליטי. הגדוד רגום פרץ קדימה, דם ועשן כולו, ובאו אמא אחר אמא בקהל השם כולו. תגיד לי אתה רפאל, מה בדיוק יש לבחורים צעירים לנוח על משכבם בשלום? לא הכרתי אף בחור צעיר שמרצונו הטוב שכב על משכבו בשלום. כמעט כל הבחורים הבריאים שהכרתי שמחו לשכב על משכבם עם בחורה או בחור ולישון איתם יחד כפיות אחרי שאהבו אותם בגופם ובליבם זמן מה בלתי נשכח עד שנשכח. אבל כנראה כל משפט סמרטוטי הוא טוב מספיק כדי לקשור בו את העיניים לפרה עיוורת, למרק פה את המצפון החלוד. לא ככה רפאל? בתחילה חשבתי שבהימצאותי שם אני מונע ממקרים כמו מותו של אחי לחזור על עצמם. אך תוך כדי שירותי בשטחים, עשרות מעצרים, מאות שעות במחסומים, ומקרים כמו עשרות ילדות פלסטיניות יורדות מהאוטובוס, נעמדות בשלשות וקורות הקשב המפקד, הביאו אותי למסקנה שלא על ידי כך אמנע את המוות הבא, אולי ההפך הוא הנכון. אלה לי עמדי כמן סואל, אלה מה תהדה לעדה, לחי ומה
הקו המפריד בין תושבי האזור אינו בין ישראלים ופלסטינים, אלא בין אלו שרוצים שלום לבין אלו שלא. לכן אל תחכו למנהיגים שיביאו את השלום, בואו נביא את השלום בעצמנו וביחד. תודה.